שלום לכם מאזינות ומאזינים, ואהלן לצופות ולצופים, אנחנו מיד מתחילים. כן, עם נקמת הטרקטורים. אהלן וסהלן, כל הפופ מספר 5 מתחילה בשניות אלה עם ביקור באולפן של נקמת הטרקטור, שם הם עובדים על תקליט חדש. תן לי זכר מי זאת הלהקה הזאת בכלל, נראה גם קליפ ישן שלהם. אליכם, טרקטור. הטרקטור עושה מוזיקה שמאז ומתמיד עשתה, יצרה דברים שהיא אוהבת, דבר ראשון. עכשיו אף פעם לא, גם אנחנו לא כך מסדרים עם כל הקטגוריות האלה של שוליים ומרכז, כי אנחנו בעצם, אנחנו בעצמנו לא יודעים איפה אנחנו נמצאים, אנחנו עושים מוזיקה. תקליט במצב של עבודה, אנחנו בערך באמצע, קצת אחרי האמצע. אני חושב שהתקליט מבחינת גיטרות תהיה סאונד הרבה יותר שמן ומקוסח, איפה שצריך. אנחנו נשמע הרבה יותר, כאילו, יותר להקה, מנגנים הרבה יותר ביחד, וכשאתה מופיע הרבה בהופעות, משתפשף, אז לומדים להכיר אחד את השני. אנחנו כבר עובדים בערך שנתיים, והיו הרבה הפסקות, אבל למרות ההפסקות האלה, הצליל של הלהקה נבנה כל הזמן, ואנחנו נשמעים מאוד ביחד. I heard they were looking for, you know, someone to make them sound, you know, a bit better than the last album, and I heard the CD, I liked that very much, and I was very interested in coming to Israel to see what it was like. הוא מדריך אותנו הרבה יותר לעומק המוזיקה מאשר בעבר. There's a couple of songs on here which I think could be international songs, yeah. אז מה היה לנו? שני גיטריסטים, מתופף, שתייה היה לך? כן. שתייה. למי לשלוח את החשבון? Yeah.
כל הפופ, ואנחנו עם ביקור שצפוי השבוע בארץ, ביקור של כמה אומנים גדולים, האחים נביל, ג'ק פרוס וג'ינג'ר בייקר, וגם ג'ו קוקר. לפני כל אלה... על קוצו של יוד. איזה תקופה, ואללה, אל תשאלו. אני יושבת לי וסורגת, פתאום נפלה לי עין. עוד מעט יבוא ג'ו קוקר, וחבל מאוד שהוא לא מופיע ביחד עם דיוויד ברוזה. אז היה אפשר לקרוא להופעה הזאת, קוקר ספניאל. אך, ביידיש זה יותר מצחיק.